אנחנו כבר בימים האחרונים של החופש הגדול. עוד מעט הילדים יגיעו לכיתה א', וחשוב לעשות איתם איזה שיח מקדים לקראת כיתה א', לספר להם מה הולך להיות. זה מפחית לחץ או מתח, וזה גורם לילדים לדעת לאן הם מגיעים. אני ממליצה לשבת לשיחה עם הילד ולספר לו שעוד מעט הוא מגיע לבית ספר, הוא הולך ללמוד שם דברים חשובים ומעניינים, ובית הספר קצת שונה ממה שהוא רגיל. בגן זה מקום גדול עם המון כיתות ועם ילדים גדולים וילדים קטנים, אבל אין מה לדאוג כי בית הספר מחולק לכיתות, ובכל כיתה יש את המחנכת של הכיתה שהיא כמו הגננת בגן. היא עוזרת לילד בכל מה שהוא צריך, הוא יכול לפנות אליה בכל בעיה. השיעורים יותר ארוכים מאשר מפגש בגן, וההפסקות יותר קצרות, אבל אין מה לדאוג כי השיעור מגוון. יש בו גם סיפור וגם צביעה של דפים וגם עבודה בחוברת וגם משחקים. בחצר לרוב אין מתקנים, תלוי בבית ספר, יש בתי ספר שיש בהם מתקנים, אבל יש חצר גדולה ואפשר לשחק בה כל מיני משחקים של גדולים, כמו תופסת או כדורגל. אפשר גם להביא משחקים מהבית ולשחק ביחד. חשוב להראות לילדים גם איפה כל דבר נמצא בתיק, כדי שיהיה להם קל להוציא, ולהסביר להם מה זה חוברת ומה זה מחברת. כדאי לעבור איתם על הקלמר ולהראות להם מה יש בתוך הקלמר ומה עושה כל כלי כתיבה. והכי חשוב זה להתרגש יחד איתם שהם עולים לכיתה א', לספר להם שהם הולכים למקום של גדולים והם הולכים ללמוד דברים של ילדים גדולים כמו קריאה וכתיבה, וזה כל כך כיף ללמוד.